זה היה פשוט קליק מיידי, זאת אומרת, אני באתי לשנה אחת במקור, די מהר הבנתי שאני ממשיכה, היום אני מסיימת שנה שלישית. זה נורא כיף, כי יש פה כל יום שלישי, מגיעות כל הכיתות, נפגשות. מצד שני, יש אנשים שגרים בצפון ובדרום ולא יכולים להגיע, שלא לדבר על סטודנטים שלא חיים בארץ. אז הם מצטרפים אונליין, דרך הזום. אם אני מרגישה שהרחבתי את הידע שלי בצורה פנומנלית. זה באמת מביא אותי למפגש אישי עם אנשים שהם שונים מהסביבה שהייתי בה, מבחינת עבודה או משהו כזה לפני כן. רוצים לתת לך, רוצים שתדע, אהבה בכיתה הוא מדהים. יש פה הרבה הקשבה, הרבה למידה הדדית, דיונים בכיתה, כאילו זה דבר שלא ציפיתי לו כשבאתי ללמוד. יש לנו את האפשרות ללמוד מרחוק, אם זה בזום, אם זה בהקלטות, שאני שומעת עוד פעם ועוד פעם במריצה ולומדת בקצב שלי. יש פה משהו שהוא באמת איזו משפחה אחת גדולה ואווירה מאוד מאוד נעימה. נותנים הרבה תמיכה והרבה הכלה, עם המון המון סבלנות. בכלל, המקום הזה הוא מקום מאוד מאוד חיובי ומפתח ומקדם. גם המרחב וגם החנייה בשפע, ואני מגיעה ללמוד פה מחיפה, כלומר, אני עושה מאמץ של נסיעה כדי להגיע פיזית ללמוד פה. אני יכולה להגיד שפשוט ללכת על זה, אין מה להתלבט. זה לא שאלה בכלל.